שלום, שמי יניב שחף, אנחנו בתערוכת איפסק 2010 במומבאי, הודו. אני בחברת ליז בקרה, תערוכת ההומלנד סקיורטי של הודו. התערוכה מתנהלת בסדרה, היום היום השני, יש הרבה הרבה יותר מבקרים, אנחנו מאוד מרוצים, ואני מקווה שלחברה שלנו ליז בקרה ולחברות ישראליות אחרות יהיה הרבה פרוספריטי. תודה רבה לכם, מכון היצוא.